כן, מה קורה חברים שלכם? זה חדש יישוב של בלוקספורד, איזה כיף, נכון? בלוקספורד זה משחק מאוד פופולרי בזמן האחרון. בואו ניקח את התיבה הזאת. לא, היא לא פה. אז בואו נביא את בגי. באמת נפלא שאני באמת פה. לא קוראים לו בגי. תקשיב, לא בא לי לריב איתך, אתה חלש. אבל אם אתה מבקש את זה, בשמחה. מה זה, איפה נעלמת? בוא. ריסטי. זה מיליון הרבה בוא. אני לא תקפתי אותו כל כך, אבל שיהיה לא אכפת לי. לא הזדמנות. טוב, בינתיים אני אלך לפה. אין מספיק כסף, אז אני אבדוק כמה זה עולה. קניתי וזה עליו. די, אהבתי. אוקיי, מה עושה? מה עשיתי לך רע בחיים? טוב, עכשיו חבר'ה. בואו נלך לישון. אני בשמחה. לא. בואו ניכנס לכאן. בדיוק באתי להגיד בלי שהוא ידע. ביי. אני אקשר אותך להידוד הזה. נצח נצחים. משתמש אחרים שזה אתה נגן על קריסתם היי ברור אנחנו רואים אני לא אציר כי יש לי סרטון ארוך
איתקי. פורטל לרצפה. ברקה, הופ, פורטל, בום, דפק ירון ברצפה באמת. אפצ'י פורטלים. אתה, בוא מקום, פום, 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 פום. קדימה, אני הרבה חזק מכאן, לא יודע מי חושב שני, אני הבן אדם הכי חזק בכל העולם, זה שני, אין לי כל כך חזק. עדיין לא יודע לשלוט בפורטל כמו מי שיש לו את הפור של הפורטל. די, הוא לא נותן לי להרוג אותו. כמו לכם, העולם אוהב אותו, אבל לא אותו. הוא רק דמות משחק. מי מוכן שאני אכסח לו את הצורה גם פעם? אחרי שאני אמלא חיים וילך לחיים. אני אשאר את השם שאני שונא אותו. אני עומד לקחת אותך לקח למה שעשית לאייס היקר של כולנו. אתה רוצה לדעת מה הלקח? בחלום. תעשו כאילו לא הרג אותי, אוקיי? תעשו כאילו לא הרג אותי. כמובן אני לא עומד להרוג את זה, כי אני לא יודע איך לפי מתים, אז לא אכפת לי. קדימה. כן, וגם תכתבו לי איזה פריסתן יש לכם. מה? תה. תה, בא לך? תה? כן. עוד מעט, כי אני עושה משהו. אני צריך להגיע ללב 5. אני אחזור אליך המון. ולחזור לאבא שלי, כי זה שנייה. קדימה, אני פה תמשיך. אוקיי. bam bam boom bam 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 kunci נגיד לממשלה העולמית. זהו, תגיד לי גם סיים להפיס או בואי לפרק אותה. ומה אני מהשנואה לי? אוקיי, קדימה חבר'ה. כאן אני
מאמין שהוא הרג אותי. למה זה כל הזמן נתקע לי ספציפית בקיר הזה? בדיוק כמו שהתמודדתי בכנרת. לא, שזה היה לפני יומיים? לא משנה. כן, לפני יומיים, מה שזה נראה לי. כן. אז אני הייתי בקייק של חבר שלי. אבא של חבר שלי. הייתי בו, כל פעם נסעתי. זה כל הזמן היה באותו נקודה, איפה שהאנשים האלה. באותו נקודה. וגם מחר אני חוזר לתאילנד, כן, באתי לבקר לישראל. לא מאמין לזה, אין שום סיכוי. ומתי זה לוקח לי כזה הרבה זמן? כאילו, אני יכול להגיד לכם שבחיים לא לוקח לי כזה הרבה זמן להרוג את האלה. אוקיי, מי זה שתיקח במקום הזה? כן, וזה באמת על המילה חכי קיקי או קיקי. איפה שמעתי את המילה או קיקי? מוואן פיס של מי השם? יכול להיות לי להגים משמע, יכול להיות כי יש לי יותר מדי סרטים. ראיתי סרטון שמישהו כמעט ספרים זה גם היה די נוב. כאילו הוא החליף גס על בודה. רק מהחנות היקרה שרקטה עולה 5,000 הכל רובע. רקטה 5,000 רובקס, משהו שאפילו הייתי לא עולה 5,000 רובקס. עולה אין אפילו רובקס אחד שתדעו. כי אני לא צריך להיות רובקס כדי ללכת. אני הכי טובים שבעולם חברים שלי. אין מישהו יותר תותח ממכם. עכשיו בוא נמשיך. בוא נשדרג את אלו. אני לא יכולה לעשות את עוד משימה הבאה. נמוד זה מהיר יותר. איזה כיף לי. עכשיו נעשה את המשימה הזאתי. ובשביל זה אני חוסך כסף. טוב, אנחנו כבר בסרטון לשני עבודה. זה מה זה? אפשר קוד פארם, אני בגלל את זה אחרי קטן. אנחנו פשוט תורתו משתמשי יפלידה. טוב, זה הקטן. אני עשיתי משימה ואתה תקשיבו, כן? שלום. אני טוב, אני אדבר. לעשות את זה על הצד הזה. אז תמיד בפלוס הקטן.
ראיתם את זה? פשוט הרג אותי באוויר, כאילו מישהו צלף משהו וזה הרג אותי. כאילו, תבדקו אפילו. מיסטר נינג'ה. זה לא מיסטר נכון. אני לא מאמין שעשה לי ליב. אני אכנס למשחק הזה שוב פעם. מה? חבר'ה, אני לא מאמין שזה עושה לי ליב. זה לא נותן לי להיכנס למשחק הזה. אוקיי. מצטער מאוד על מה שזה היה עכשיו. אוקיי, בוא נחזור לעניינים. זה לא מאמין שאני נכנסתי ועשה לי ליב. ליב. כאילו לא, אני חושב שזה תפות לים. כאילו, הם רוצים שאני אפסיק. כאילו, יש לי את הפרי של הפורטל שזה שווה 2,000 רובקס. תגידו לי אם שווה לי לאכול את זה, או את זה, כי כלום לא שווה לי פה. למרות שאת זה אני ממש רוצה לאכול, אבל הוא לא יותר טוב מהפורטל. הנה, תראו. אוי, שופ. נכנס לזה. לחנות. תראיתי, הנה. הוא סך הכל 995 וזה שלי סך הכל פורטל 2,000. משהו עבר לידי. בוא נבקח לנו פליז פרוט. פליז פרוט. איפה הוא? לאן נעלמת? קחו! זה פרוט, אז תן לו. איפה החוט נעלם? אני בטוח שזה צריך לעבוד. ותן לי טוב. כן, שכחתי לעשות משימה. אני שאמרתי שאני לא רציני, כאילו, אני לא רציני. אני עשיתי את המשימה הנכונה. כן, עשיתי את המשימה הנכונה, זה בסדר. לא טוב, נעשה את זה בצורה מגניבה, תראו. אני מדבר לדרך אחורה שמוביל הקיינו, לא יודע. כן, אני לא יודע להדפיס, אבל אני פשוט לא יודע איך להגיד את השם שלו ואתם לא רוצים הוא יהרוג את כולם.
שהוא יהיה טוב, אני אחליף לפורטל. ומסתבר שאני אחסוך כסף, כי אני רוצה להחליף את הפורטל. בכל סוד אחר. הנה, תראו, אני מוכן להחליף את הפורטל אפילו אם זה יהיה עליו. או במיוחד, אני אחליף את הפורטל במיוחד אם זה יהיה עליו, על הגרביטי. במיוחד על הקונטרול, או ספיריט, או יק כמובן, אז ברור, קיצוני, ובמיוחד על הדרגון. אוקיי חבר'ה, בוא נמשיך. אני אמרתי, כן, מכות מיוחדות ניתנות עד 100. היי, להתחיל במלחמה. אם יש לכם שם לתת לי למהלך די, אין סתם, אני שונא את זה כל כך. אוקיי, אם יש לכם שם לתת לי אין שם לתת לי תקבל הפורטלים, תקבל תקבל הפורטלים, תקבל שיגורי החלום. באמת משיגורי החלום חבר'ה, שיגורי החלום, רק כמה חדשות. יש מישהו שאמר, לא, כמה חדשות. שיגורי החלום, הפצ'י הפורטלים, וסיוט הפורטלים. כן, שלהם. היום אנחנו נדבר עם הבן אדם שהמציא את זה. או שלא. אם תקעו שהחדשות תגיעו אליי גם לבודים, גם עד שהמשיח הזה. הוא לא יודע. אוקיי, נתתי. תמות. תמות. כן, אני אעשה חדשות, ואז אני לא אגיע אליי, אני פשוט אגיע אליי, ואתם מבינים? אני לא יודע לי בכלל זה קטן, אבל כן, לא נראה לי רצועים בכלל שעדיין לא בני 20 מותר להגיע לחדשות. טוב, נגיד אני זה לא אומר. סתם. בכלל לא אומר כזה בין. באמת משיגורי החלום. לא, אולי שיגורי האימה. ולזה אני אקרא סיוטי הפורטלים. פול. שיגורי האימה. אני מפעיל אתכם. רואים? ופה כתבתי את
יפה פורטלים. אפשי פורטל. הסיבה שאני קורא לזה אפשי פורטל, אפשי וזה, תראו, אני אראה לכם איפה, כן, בטח פה למטה. הנה. בום, רואים? טוב, יפה, הנה. בינתיים נפל פורטלים. הנה, אפשי בפורטלים. קטע שראיתי גדול מפור מי שאני מכיר את הסדרה והסדרה של כאילו קוטי שדים אבל נראה לי שאתם מכירים הלכתי לאיבוד זה כאילו שאמרתי אמא אז הסתיר לי שהדמות הראשית תכין האוכל וזה היה דומה לאוכל קוראים בבית אז הם קראו לו אתה יכול להכין לנו שום טוב אוכל ואז הוא אמר כן אני עוד מעט בא ואז הוא אמר אמא כי זה היה כמו האוכל של אמא אני לא יודע מה זה אמא זה הזכיר לי את זה המשיך לחלום להגיע אליי אני הרבה יותר מהר ממה שאתה מבין אותי בשמה שלי אני תמיד מת מהיום אני שונא את הפורטל שונא לא בגדרת עם גלנטי אבל אני באמת שונא אותו זאת עזבו אותי נינג'ות קונצ'י נינג'ה קראטה נינג'ה שבנה הבנה קראטה נינג'ה שפה למנה גדול בעולם נינג'ה הכי גדול בעולם משתמש בכל שפה כל פורטל פורטל אבל אנחנו יכולים להרוס אותו הכי גדול בעולם כי אני לא מתחיל שתשנה הכי גדול בעולם נעשה כאילו המון חיים האם הוא ינצח במכה שם אני אנצח אותו במכה אבל מישהו אלוף כן כי נתתי את הכל סתם אני שנייה מוציא קרקי אוקיי what the fuck man זה נשמע סאס בוא נפעיל בפוטו נותן לי המון כסף תראו שנייה כי אני אעשה את זה אבל קודם את המטרה של היום אני צריך להגיד
במיוחד שפה זה 1 ופה זה 3, אני כל פעם עושה ככה. כשזה מגיע לעולם רק משם אני יודע איך להגיע לעולם של היתי. קדימה, אבל בואו ניקח כמה פירות על הדרך שיהיה לנו למספרת. אל תגידו לי שזה עדיין לא יזמן. טוב, אני אקח את הפירות. לא לקחנו לנו פליז פרוט. כי אני נראה נוב, נכון? אוי. פליז פרוט. מה הבעיה שלך לתת לי פרוט? פליז פרוט. טוב, תת לי אני יכולים קודם קצת. אוקיי, בוא נלך. במגים שהולך ברחוב, חבר'ה. מה זה? מה זה זה כאילו תמונה? אני רוצה להיות בתמונה. אני אשים את עצמי בתמונה. מקום נאמבר 1. טו אני תחשיר מה שהולך באחר. זה כאילו נשקים בו. אני קניתי את השני וזה נתן את זה. אני אגד אחרי אני מבקש מלפני רק קצת סנוב. בואו נערוב תקים כאלה. אני יכולה
אשדר לכם לא לראות אותי, אבל לא אתכם. כפי שאמרתי. עכשיו, לאיזה דרך? אני לא בסדר שככה תזרוק לי נשמה. what the fuck. אני לא קוראת את הדרך הזאת. אני גם תביא את הדמויות שלך ותמיד you look at her. Oh my god. בואו ניקח את הדבר. אם אתם לא יודעים משהו, אני אספר לכם. זה סוד חמור. למרות שאני מעלה את זה ליוטיוב. זה לא סוד חמור. אבל הנה, תראו, אתם יכולים לראות, מי שלא יודע ולא הגיע לאי ורק התחיל, יש פה את הדבר הזה. רואים? אתם יכולים לעבור בו, יש פה טובה. עכשיו אני אסביר לכם מה כל דבר עושה. שאתה קונה את זה הרג'ון, ג'ון כמו זה כזה, כזה, זה נותן לשקט, אבל את האחרון אני לא יודע, אולי 100,000 שקל ובכלל אני מפסיק אותו. מבינים? עכשיו אני אעשה ממש דיאטה. אם אתם אומרים שעדיין קשה לי להראות אותי, אפילו שאני בהרבה יותר לבנים, עדיין קשה לי. אז אתם אומרים שאני ימות פעם אחת, פשוט תגיד בתגובות לא קלה. כן. לא קל. אני בקושי שלג קטן וערוב. רגע, כן, בואו נהיה ככה ונראה את נמי. תגידו לי את מי אתם מעדיפים, את נמי או את לופי? אני מכיר סרטון כזה, אבל אני לא חושב שזה נמי או לופי. אני מכיר סרטון מאוד חזק, נמי או לופי בגיל 5. אתם לא ברור שנמי. כי הוא היא פשוט הייתה באה ונתת לו בומבה. ואז מת. אני אוהב לעשות את זה, אבל זה לא אכפת לי. שהיא כתוב בתגובות האנשיות. אני מה זה שונאת אותה? כי זה רק שהיא כל כך בצוות, שרק לוקחים אותה לבסטה, שהיא כבר יכולה להרביץ פזור או סנדוויץ' וכל זה לא אכפת לי, כי אני אוהב אותה. למה היא חושבת שיכולה להרביץ לקפטן? רק היא לא אומרת אותה. מצפנית. אני לא יודעת את זה. אני חושבת שספק שלה. היה קוראים מסתגליים שקורו כדאי רואים ב10,000 צריך להגיע ל75,000. איזה כיף לי. אני כוח לפורט על באמת שאני כל כך רוצה להחליף אותו בפרי אחר, אבל הפרי הזה גרוע.
באמת חבל, כל כך קשה להחליט בפריידר, הוא גרוע. אבל הפוס הדיימונד. רק הפרי הזה. אוקיי. עכשיו בואו נקנה. אוי. עכשיו בואו נקנה. וואו, זה היה דווקא כאילו די טוב, זה היה כאילו מפה לפה, בום, בום, ככה בום. בואו, נו, מה אתה רוצה ממני? מה עשיתי לך רע? בואו נלך יתי. ותכתבו לי בתגובות מה אתם יותר איזה אנימה כאילו היא אהובה עליכם. ג'וג'וטסו קייזן, תכתבו את זה, או וואן פיס או דיימונד סלר. אחד זה דיימונד סלר, כאילו זה לא כאילו בסדר עדיפויות. 2 זה וואן פיס ו3 זה ג'וג'וטסו קייזן. אם אתם כותבים 1 זה דיימונד סלר, אם אתם כותבים 2 זה וואן פיס, ואם אתם כותבים 3 זה ג'וג'וטסו קייזן. קדימה, תחזור אותם ילכלך לך על המקום הזה עם פורטלים. תראו איזה פורטל מספיקים יש לי. תראה, איזה כזה נצפה. ממש מלכלך לך את המקום עם פורטלים. זה שזה לא אכפת לך כי אתה מפחד. אוי. לא נורא. זה לא אכפת לי, תזדמן כבר. קדימה תזדמן. שיר הזדמנות, קדימה תזדמן. וואו, הזדמן. אפילו לא התחלתי את השיר. קדימה. לפרוט ואז מבינים עד שלא נכנס מי צופה בזה? נשבע לכם שזה לא אני, נשבע לכם בכל החיים שלי, זה בטח אחי הקטן שצופה בבייבי ואני טמבל פליז פרוט. וכמובן חבר'ה, גם הסרטון לא ייגמר אפילו אם בן אדם ייתן לי פרוט טוב. פליז פרוט. אוקיי, איפה הוא בן אדם? בן אדם, פליז פרוט. Please, fruit, bra, please.
מה? נראה לנו איך הוא עשה את זה. הוא הגיע מפה, שנייה. יכול להיות לנו כסף. הנה, הוא עשה את זה. יוסור בו. מוד. אוקיי. מה זה? אולי זה נפתח. ריילי, אתה יודע מה הוא עושה אולי? מישהו יודע מה הוא עשה כאן? בבקשה תכתבו לי בתגובות מה הוא עשה. אבל בינתיים אני אעצור. בגלל שחד שיר ההזדמנות יתי בא וכולם הזדמנות יתי תזדמן וכולם מרגיעים אבל אתה ממש גדול. אני יכול להמציא שיר וגם זה הזדמנות רצים ומזדמן מולי. תדעו שזה פתאום משהו בום, פתאום מזדמן לכם יתי. טוב, קדימה, כולכם מוכנים? כן, די. נזכר בכמה פעמים שבבחת שאתה קטן כאן. אני יודע, יש
חבר'ה, אתם ראיתם את זה שאני קופץ, ופשוט אמרתי, לא תקפץ, תמות ככה. יאללה. רגע תגזור לי. והרגע נשאר לי כמה חודשים. אנחנו רוצים להגיע ללכת מסלול חדש, רק אם הוא יהיה טוב יותר. כן, אז המטרה של הסרטון היום זה פשוט לקנות פרוט. אוקיי, אין לי מספיק כסף. בואו נתראה את הגדול כאן. אין לי מספיק כסף. יעזור לי. אבל מישהו אחר. מי כרגע אני חושבת שגורלקים תזדמן, אבל בינתיים אני אלך לקחת את לימון. למה זה לא מזדמן? מה בריאה תזמן? נכון. אני לא צריך כסף. What the fuck? איך אני לא יכולה? אני פשוט אני שאני פה. כמה כסף? יש לי מספיק.
מספיק כסף. ונשאר לי את 15 שניות. זה היה כסף. או שלא. אני לא אתן שזה כל מה שיעשות. אני הולך נכון, גוריתך אני בבית. Where are you? אתה באמת בית, אבל לא סיימת אותו? אבל אתה יודע, אני מסתכל. אני אוהב לשחק את זה. אני שנייה, רק שנייה, בגלל שצריך. חזרתי דאגתם, אני יודע שכן. זה לא יודע. Oh my god. Please food. Please. אל תגידו לי שהוא. רגע. פלי. יצא משרה. בלי לתת לנו. בלי חבר'ה. אני לא יודע מה לעשות. אתה פה משהו. מה כתבת זה? מה כתבת? Come on, please. What are you doing? אני מקלל אותך. אני הולכת לצחוק כדי חייבים לתחול לו את הרע. ואני מת. Green brownie in
כמה זמן נשאר לי? בוא נבדוק רגע. 10 שניות. טוב, לא נורא. בוא נראה מה יש לו להגיד. ביי. לא, רגע, הוא הלך להתאבד לא טוב, אני אתן לך פוט, סתם. תתאבד סתם. תראו את כמות. לא נראה כמה נראה לי. 7 שניות. היי, יותר כיוון. תמורת הפוט של הפליי, אני גם לא אתן לך פוט. אני אחכה בינתיים עד שהזמן יקבל. אני זמן זה לחשוב. נדאופ. טופ טה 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 טה. וואפה. מוציא קנקים. כרגע לא עבד. שוב. לא עבד. לא עבד. עבד. אבל רק אחד. בוא נבדוק כמה זמן נשאר לי. אוקיי. נשאר לי 6 שניות. בינתיים אני אעשה את זה. את זה.
veya burada.
אוקיי חבר'ה, חזרתי. אני באמת מצטער. חייב את המפתח. לא את המפתח. זה טלפון של אבא שלי אותו. מצטער, באמת מצטער. אבל בואו נראה איזה פרוט יצא. רגע שכולכם חיכיתם לו. כן, אתם מוכנים? לא יודע. מבין כל הפרוטים, זה הפרוט הכי סבבה, כאילו שהייתי יכול לבקש, אני אוכל. לא, בעצם לא. טוב, הוא כן זיווגיה, זה כן יעזור לי, אבל שיהיה. טוב, זה הכל סכנה, תמיד שאני עליו. כאילו, עכשיו ניסה לפעמים, כאילו, להבין את הסרטון.